רוצים שתהנו. ואני אתן לכם הנאה של 100% ו-200% לכל הצוות של הנהגים. כל אותם הסודות, הרזים, ניחושים, נמצאים הם שם בפנים כמו פעם. עמוקים מבקשים, רק רוצים להתגלות, להתפרץ ולהרגיש כמו רם. כל אותן נגיעות שחלמתי ואינם, אבל תרמו לי בחיי לא פעם. כך עוברים הם חיי, כבר זקנתי בי נורא, אמנם מרגיש צעיר אבל בלי זעם. אז אני אולי מתפרץ, מבקש, מתחנן לדעת. אז אני אולי מתקרב, מתעקש בכדי לגעת. הנה תני לי, שאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו, ואם לא עכשיו ומתי. הנה תני לי, שאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו, ואם לא עכשיו ומתי. של ילדות, של בגרות, משהו לא מובן אבל עם כוח. זאת תמונה של רצון לא ברור אבל חזק שעד היום אני לא יכול לשכוח. אלוקים מלמעלה שנותן לי את הדעת להאמין בפנים את מה שיש לי. זאת תשוקה, אמונה של רצון ושל תקווה לדעת לקבל מה שניתן לי. אז עכשיו כדאי, עכשיו אולי עכשיו זה בדיוק הזמן לברוח. גם בשיניים, בשתי ידיים, איך בעיניי כולם רואים זה רק לצמוח. ממנה תני לי, שאני לעצמי מה לי, ואם לא עכשיו, ואם לא עכשיו ומתי. ממנה תני לי, שאני לעצמי מה לי, ואם לא עכשיו, ואם לא עכשיו ומתי. ונגמר פה בים. לא תראו אף צב אחד. מי זה? למה? אתה אמרת שצריך להרוג, לא? בוא, תקרא. אנחנו נשנים, תגיד תודה. כן, לא, זה התחלה.
נשומו, אוי נשומו, שנוספו בי, תהוירו, גם פה אשכרה טועה. הכל עד למטה. הכל בער, עד לכביש הראשי שבאנו ממנו מול קרשת. הכל בער. רגע, לא הבינו את ה... יותר מזה אני אגיד לכם, מה עם הבית הזה? מתחיל מפה, אבל בערך 10 קילומטר מתחיל מפה, יש פח, לא על ההר מאחורי זה, יש מקום שנקרא ניר הציון. יש שם מלון. זה הגיע כבר עד למלון. זאת אומרת, לא רק עד למלון, זה הגיע עד לכביש הראשי. בדיוק. ויתום משמרו בגירי אלוהיkai נשומו שנוסעתו בי נשומו שנוסעתו בי נשומו שנוסעתו בי תבואי נשומו שנוסעת בי אלוהיkai נשומו תבוא